אוכל בעסקים של משפחת ביסקיט, יש כמה דברים שצריך להפנים: חוכמה גדולה וצייתנות, ביטחון עצמי ונאמנות, בסוף גם שמץ של ראייה חדה. אמצו את הרוע הפנימי, שחררו את הנבזיות שלי. אם לא תדעו מה זה אומר, תשאלו חבר. מה זאת אומרת? אתה אולי יכול לדבר בשפה שלי? מקבלים רק החלטות או אלטיות, תשכחו את שאר השטויות. אם הנוחות נוחה זה המחיר. אם אתם בעסקים, בעסקי משפחת ביסקיט עסקים, לא תיתנו למצפון שלכן להעיר. למה כאילו נחמדות? אולי את לא מדי נחמדות. רוצות להיות בעסק, עסק של משפחת ביסקיט, רוצות לעשות כל מה שאנחנו צריכות. אם הרצון שלכן חזק, בעל שייכות הוא ממש מוצר, כמשפחת ביסקיט בשבילכן. ביסקיט מקבל מה שביסקיט רוצה. ביסקיט מקבל וביסקיט מרוצה. מטווחים, סוגרים, כך עושים אצלנו עסקים. לא, בחיי הן קלטו את העסק. כשאתם בעסקים של משפחת ביסקיט, יש כמה דברים שצריך להבין: חוכמה גדולה וצייתנות, ביטחון עצמי ונאמנות, בסוף גם שמץ של ראייה חדה. אותנו לא יעצו בגלל תוצאות, ולא נפחד להיות מוצלחות, ולנצח את ה...